Best real estate deals in North Tel Aviv by Tamir Asulin. Perfect for families. Asking for $1,545,000. Have a look. איך הזמן הוא טס, זה לא נתפס שאני אבא מקיץ מן הילדות אל המציאות שאני חי בה. זוכר איך אחרי 3 נגמר האוויר, אמרתי חכי, אמרת לי תראה, הם קצת יגדלו ותבין. פתאום הם 6, עוד רגע 7, וכמה שהם מדהימים, אבל הלחץ גדל, בנה לו מגדל, הלב יש רק 2 חדרים. Ready to make this dream home or investment yours? Thanks for watching. Like, comment, tag and share with family and friends. Follow us for more.